מצטרפת אלינו שירי מימון, שלום שירי. היי, מה העניינים? בסדר, מה שלומך הבוקר הזה? בוקר כמו כל הבקרים האחרונים. נוצרה מין איזו שגרה לא די כפויה, אז סוף סוף קצת יצאתי מהבית, האמת. אחרי תקופה ארוכה שממש לא יצאתי לשום מקום, אפילו לא לסופר, אז היה קצת מרענן לנהוג ולהגיע לאולפן של יוסי, הפסנתרן שלי. היי. היי. זהו, לראות קצת אנשים. טוב, אז בואי, תשאירי לנו שני שירים, נתחיל עם הראשון, ואחר כך נדבר עוד קצת. נדבר עוד קצת? כן. יאללה, בכיף. אז הבמה שלך, שירי. גו, יוסי. נתחיל עם נשימה. שזה משהו שאנחנו זקוקים לו ככה בימים האלה. נשימה, טוב, כמו שאמר, דבר מאוד חשוב, וגם אנחנו ראינו כמה הריאות שלך במצב איתן וטוב.